שלום חברים, הגעתם לנו שוב לשלב של קאפד. היום אנחנו חברים בשלב ההפוך, בשלב ההפוך. רבותיי וגבירותיי, הם למעלה, הם למטה. צריך פשוט כל הזמן לתמרן, למעלה, למטה, למעלה, למטה. איך שאתם רואים את האוינק אוינק, אתם בורחים למטה. ואז הברווז מגיע, הופה, והנה קיר המוות, קיר המוות הירוק. צריך לראות בעין עד שהיא מתפוצצת. לא רע לכם שפתיים, וצריך להיזהר כמובן גם מאוינק אוינק. כל הכבוד, יפה יפה, מהלך מצוין, קדימה, הופה, קדימה קדימה, נעבור את הכוכב המסתובב, הכוכב היורה פגזים לכל עבר. הופ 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 הופ, טוב מאוד, יפה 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 יפה, קדימה, הופ הופ הופ. וואי וואי, איזה בלגן, מה הולך פה, מה הולך פה חברים, לעבור את הכוכב. יאללה, 10-11 כוכביה, איי איי איי. יאללה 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 יאללה, לעבור לעבור, הופ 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 הופ, יפה. קדימה, לרוץ לרוץ לרוץ, להיזהר מקופסת הליצנים, קופסת ההפתעות, הופה, הייתו סמו. הלאה, הופ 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 הופ, לקח את המטבע, לא נשכוח, הופה, טובה מזמרת, חברים, BWAAA בוואו, היא זייפנית ברמות חברים, היא זייפנית ברמות. הופה, קדימה, טובה הלכה, יאללה, יאללה, כבר נתקע לי פה המשחק קצת. הופה הופה, קדימה, הופה, בואו נראה מי יבוא. עיניים לי ואחד, הופה הופה, טובה מזמרת, הופה, טובה מזייפת, ב-W-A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 
יאי, אבל היא לא תפגע בי, כי אני למטה והיא למעלה. הופה. קדימה, להמשיך הלאה, להמשיך להיזהר, יפה. יפה מאוד. רואה איזה מסך קשה. הופ, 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 עוד פעם, הטובה המזמרת, לא לשכוח את המטבעות, חשוב מאוד. יאללה, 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 קאפט, תן לו בראש, תן בראש! יאללה, מיסטר קאפט, יאללה, מיסטר קאפט, יאללה. קאפט, קאפט, טוב, פוץ. לא, לא, תיזהר, הופ, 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 עוד לא חוסלת, יאללה! מה קורה עם הטובה הזאת? תמותי כבר, ביי, דאבלי, יאי, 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 יאי. יאללה, תמותי, יאללה. יפה, מת, סוף סוף, ברוך השם. טוב, יאללה, עכשיו צריך לפוץ לברון, לא לעשות פדיחות. יפה. ניצן המזמר. הופה, הופה. נראה להתקדם, להתקדם, הופ, הופ, יפה. קיר המוות, ונראה לי שזה סוף המסע, חברים. או, זורק לנו את השפתיים, ויורה עלינו מה... זורק לנו את הלשון. יש, נראה לי זה סוף המסע. יש, חברים, עברנו בפיים. סיימנו את קאפט, חברים. חברים, אני חייב לדבר איתכם על משהו. אתם לא נרשמים לערוץ, אתם לא נותנים לייקים. חבר'ה, תפרגנו קצת. וואה, אנחנו עושים פה עבודה מאוד מאוד קשה. אם זה בעריכה, אם זה באפקטים שראיתם. אני היום יוסיף פה... הוספנו פה אפקטים נחמדים היום. קדימה, תירשמו כבר לערוץ, תנו לייק, תפרגנו בתגובות. אנחנו, אני חושב ש...